בהמשך לסקירה המעולה שנתתי בהרצאה של המליאה, אנחנו נצלול עכשיו לעומק של תחום הלמידה העמוקה, ואנחנו נראה עכשיו דוגמאות ממוקדות לעולם של ראייה מוחשבת. זו הרצאה טכנית שתכלול מספר דוגמאות שימושיות ומתקדמות, שימחישו לכם כמה קל זה לבצע למידה עמוקה בסביבת מטלאב, ואלו תוצאות מצוינות אפשר להגיע עם זה, עבור בעיות מאוד מורכבות. במליאה, תקציר הפרקים הקודמים, במליאה אנחנו הזכרנו את האתגרים שעומדים בפני מי שרוצה לבצע דיפ לרנינג, ואנחנו נתמודד עכשיו עם כולם בהרצאה הזאת, פרט לאתגר האחרון, פרט לאתגר של הדיפלוימנט, שעליו תהיה הרצאה נפרדת בהמשך המסלול. אז בדקות הקרובות אנחנו נראה איך אפשר לנהל מאות תמונות, איך אפשר לבצע לייבלינג בצורה נוחה, אנחנו נראה כמה מיכולות ויזואליזציה של מטלאב לתחום הדיפ לרנינג, ונראה איך אפשר לטעון בקלות מודלים שכבר מאומנים. וכאמור, אנחנו נעשה את זה עם שתי דוגמאות עיקריות מעולם הראייה המוחשבת, בנייה של מסווג ובנייה של גלאי. אז נתחיל עם בנייה של מסווג. אנחנו באים ומאמנים מודל חדש, קודם כל כשמודלים שימושיים ומפורסמים וטובים לא עובדים טוב על הדאטה שלנו, למשל כמו שאנחנו רואים פה בתמונה, זו תוצאה של אלכסנט. עם אלכסנט, מודל של אלכסנט אומר לנו שמכונית זה לפטופ, או שאין לו בכלל את הקלאס שאנחנו צריכים, אז זה סיבה לבוא ולאמן מודל חדש. אנחנו מאמנים מודל חדש גם כשאין מודל מאומן אחר שמתאים לדאטה שלנו. זה יכול להיות מבחינת הממדים של התמונות, וזה יכול להיות מבחינת הטיפוסי מידע שלהם. למשל, אם יש לי תמונה, איזשהו צילום אוויר של 1,000 על 20,000, ואלכסנט ראינו שמצפה לקבל אינפוטים של 227 על 227, אז לבוא ולהשתמש באלכסנט בשביל בעיה כזאת לא הכי טוב, כי אנחנו בעצם גם פוגעים פה מאוד ברזולוציה וגם קופים על התמונה שלנו מבנה ריבועי, למרות שהיא קלירלי לא ריבועית. ואנחנו מאמנים מודל חדש כדי לשפר את הדיוק של הסיווג בעזרת מודל שהוא ספציפי לבעיה שלנו. למשל, אם אנחנו יודעים שאין סיכוי שאנחנו נראה לפטופ בתמונות שלנו, נוסע על כביש מהיר ב-100 קמ"ש, אז למה בכלל לתת למודל אופציה של output של כזה לייבל? אפשר מראש לאמן את המודל ככה שהוא לא יכול לבחור בלייבלים לא רלוונטיים. בדיפ לרנינג, כמו שאתם יודעים, יש שתי גישות לאימון של מודל חדש. דרך אחת זה לאמן מודל מאפס, שזו גישה שהיא טובה באפליקציות חדשות או באפליקציות שיש בהן הרבה קלאסים אפשריים. העניין הוא שבשביל לבוא ולאמן מודל חדש מאפס, אז אנחנו צריכים הרבה תמונות עם הלייבלים שלהם, הרבה תמונות אפילו. אנחנו צריכים לדעת קצת דיפ לרנינג, להבין קצת מה אנחנו עושים, לחבר ככה את השכבות, כמו שראיתם בחלק של המליאה. זה לא סתם לבוא ולחבר, זה לא לגו, שאתם תחברו כל דבר וזה יתחבר, אלא צריך להבין מה שאנחנו עושים שם. צריך חומרה חזקה, כשאנחנו באים ומאמנים מאפס, וצריך הרבה זמן. התהליך של האימון יכול לקחת ימים ואפילו שבועות. אבל אני אראה לכם איזושהי דוגמה במטלאב, שהיא דוגמה בסיסית, שבה נצליח להגיע לתוצאות אפילו אחרי כמה שניות של אימון, אבל זה ממש לא ככה תמיד. אז בואו נקפוץ למטלאב. אוקיי, אז שוב אני פותח פה מחברת של מטלאב, MLX פייל. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נסווג את מאגר האמניסט. מאגר האמניסט זה אוסף של הספרות 0 עד 9 שהן כתובות בכתב יד. אז פה זה איזשהו סקשן שקצת מארגן לי את הדאטה, אל תתעכבו עליו. בואו נראה כמה תמונות לדוגמה מתוך המאגר הזה, אז זה מה שאתם רואים פה, כמה תמונות מתוך המאגר של האמניסט, הספרות 0 עד 9 כתובות בכתב יד. אוקיי, עכשיו נבנה רשת שתסווג לנו את התמונות שבמאגר של התמונות אימון. רשת מאוד פשוטה, רשת שמכילה 7 שכבות כמו שאתם רואים פה. זה אולי זמן טוב להגיד שאפשר לקרוא הסבר על כל סוג של שכבה באמצעות ההלפ. אז למשל convolution 2D layer, אני לוחץ על F1, זה פותח לי את ההלפ שלו. בסדר, אפשר גם לחוץ על ה-Open Help Browser כדי לראות את ההלפ המלא. אז יש לכם פה הסברים על השכבה הזאת וכל הפרמטרים שלה, הסבר ארוך, ואפשר גם לראות פה List of Deep Learning Layers, כל השכבות השונות שאפשר להפעיל במטלאב, וכמובן, כמו שאמרתי, אפשר גם להפעיל שכבות משלכם, שכבות מותאמות אישית שאתם יצרתם, אפשר לעשות את זה גם. את הרשת שהרגע בניתי פה עם השורות קוד,
כמובן שהייתי יכול לבנות גם באמצעות הכלי הגרפי שראינו מוקדם יותר, אז בואו רגע נפתח אותו. אני הולך ל-Apps, Deep Network Designer, ואני פשוט טוען את השכבות שאתם ראיתם פה גם, שבניתי אותם עם שורות קוד, אבל לא תמיד אנחנו זוכרים את השמות של הפקודות, לא תמיד אנחנו עובדים נכון עם הסינטקס, אז למשל, שכבת input אני פשוט גורר ושם, התמונות של האמניסט הן תמונות של 28 על 28 על 1, אז אני צריך לשנות את זה, 28 על 28 על 1, סבבה, ואחר כך מגיעה שכבת קונבולוציה, אז אני שם אותה פה, מחבר, ואחר כך מגיעה שכבת Rectified Linear Unit, אז אני יכול ממש לכתוב פה בחלון של החיפוש, ReLU, אז אני לא צריך לחפש בכל הרשימה, הוא ישר מביא לי את ה-ReLU, ואני ממשיך לחבר פה את השכבות, אני אעצור כרגע כי חבל טיפה על הזמן, כמה פיצ'רים נחמדים, אז קודם כל לכל מי שסובל מ-OCD, פיצ'ר מאוד חשוב, אפשר לסמן את הבלוקים האלה וללחוץ על Auto-Arrange, והוא מיישר. זה דבר אחד. דבר שני, אפשר לעשות, להכניס את הרשת הזאת לאנלייזר, שמנתח לכם את הארכיטקטורה של הרשת, ואומר לכם, יש לכם בעיות, וכמובן שיש לי בעיות, כי למשל, הוא אומר לי שלא הכנסתי שכבה של output, שזו בעיה אחת, ולא הכנסתי באמת, ובעיה שנייה, הוא אומר לי שהoutput של הרליו לא הולך לשום מקום, שזה גם הגיוני, נכון? הוא היה צריך ללכת לשכבה אחרת, שאתה הולך לשכבה אחרת, ובסוף היה מתחבר פה לאוטפוט. אז בגלל זה יש לי כרגע שני ארורס והרשת לא תקינה, אבל בואו נגיד שאני כן רוצה לייצר רגע את קוד המטלאב שבכל זאת שקול לכל מה שהרגע עשיתי כאן בצורה אינטראקטיבית, אז אני לוחץ על Generate Code, והוא מייצר לי את שלוש השורות שהייתי צריך להקליד בשביל לקבל את אותה תוצאה שקיבלתי על ידי ממשק אינטראקטיבי. בסדר? אז יש לי את השורות האלה פה, אני לא אריץ את זה שוב. סבבה. אוקיי, אז בואו נריץ את האימון. נריץ אותו רגע עם הפרמטרים של הברירת מחדל של ה-Initial Learning Rate, זה מה שאתם רואים פה. אז בעצם לפני הפקודה של האימון שנקראת Train Network, נתן לו רגע לרוץ, הפקודה של האימון היא Train Network, היא מקבלת ארכיטקטורה, היא מקבלת את התמונות והיא מקבלת את הגדרות האימון שהגדרתי אותן בעזרת Training Options. עד R2017B, האופטימייזר היחיד שתמכנו בו היה SGDM, Stochastic Gradient Descent with Momentum, היום אנחנו כבר תומכים גם באדם וב-RMS Props, הם פשוט אופטימייזרים יותר מהירים ממנו. ודבר נוסף שאני יכול להגדיר פה זה את סביבת העבודה, שכרגע השורה הזאת היא מיותרת, כי אמרנו, הדיפולט של MATLAB זה לעבוד עם ה-GPU, אז אין מה להגיד לו לעבוד עם ה-GPU, אבל רציתי שתראו את זה, וכמובן שבאותה הקלות שבה אני משתמש עכשיו ב-GPU, הייתי יכול להשתמש בכל חומרה אחרת לצורך האימון. אפשר להגדיר פה הגדרות ולידציה, אבל אני ויתרתי על זה כרגע, ופשוט התחלתי את האימון בעזרת הפקודה Train Network, ותוך כדי שהאימון מתקדם, אנחנו יכולים לראות את הדיוק של האימון אחרי כל איטרציה, ואם אנחנו חושבים שהדברים לא מתקדמים כראוי, אז אפשר לעצור את האימון, ופה אנחנו רואים שהאימון לא הולך לשום מקום, האקיורסי לא עולה, הלוס לא יורד, אז עדיף פשוט לעצור, למרות שגם ככה כבר עוד שנייה סיים. דקה בערך זה לקח לו. אז בואו נעבוד עם Initial Learning Rate אחר. שוב, זה דבר שאפשר לעשות עם המטלאב, כן, הבחירה, זה עם המחברת הזאת, אפשר לבחור פרמטרים ככה בצורה יפה ונוחה, ולהתחיל את האימון מחדש. אז פשוט הערך ברירת מחדל של ה-Initial Learning Rate הוא לא היה טוב, אז הקטנתי את הערך הזה ודברים עכשיו נראים הרבה יותר טוב. ניתן את זה לרוץ עוד איזה שתי שניות, ואז ניקח את הרשת שאומנה, ונכניס אליה את התמונות שיש לנו בטסט סט, שזה 10,000 תמונות באמניסט. בואו נעצור עכשיו, אחרי 25 שניות של אימון בערך, הגענו כבר לאזור ה-90% דיוק על הטריינינג סט ווולידיישן סט. אז עכשיו אני אקח את הרשת שקיבלתי מהאימון הזה ואני אכניס לתוכה את הטסט סט שלי וקיבלתי כמעט 90% דיוק, 89% דיוק, אחרי 25 שניות של אימון בלבד, עם רשת שמכילה 7 שכבות, בסדר, זה די מרשים. אם אני אשתמש ברשת קצת יותר מתוחכמת,
יותר מתוחכמת. 15 שכבות במקום 7, יש פה פשוט עוד כמה שכבות קונבולוציה ובאץ' נורמליזיישן, אז כשאני משתמש ברשת הזאת, ואני טוען פה פשוט כבר רשת שאימנתי, חבל לי טיפה על הזמן, אז כשאני משתמש בה, התוצאות אפילו יותר טובות, תשימו לב, כמעט 99% דיוק פה למטה, התוצאות הכי טובות שמישהו השיג עבור אמניסט הם פחות מאחוז עבור הדבר, פחות מאחוז מזה, כן, זה 98.9, אני חושב שזה 99.7, ה-state of the art של אמניסט. אוקיי, אז ראינו דרך לאמן מודל חדש, שזה בעצם לאמן מודל מאפס. יש עוד דרך. דרך אחרת זה לבוא ולעשות transfer learning, שזה בעצם לעשות fine tuning לרשת קיימת. זו שיטה של עבודה שהיא מאוד נפוצה באפליקציות של deep learning, transfer learning כאמור. בגישה הזאת אנחנו בעצם לוקחים רשת שאומנה על אוסף גדול של תמונות כמו AlexNet או רשת מפורסמת אחרת, ואנחנו משתמשים בה בתור נקודת התחלה. אנחנו פשוט מזינים אותה בתמונות של קלאסים שהיא לא מכירה, ובעצם עושים לה משקולות של ה-fine tuning, כדי שנוכל לפתור בעיית סיווג או גילוי חדשה, בעיה שמעיינת אותנו ולא הבעיה שהרשת הזאת נועדה לפתור במקור. מה שעומד מאחורי הדרך הזאת, הרעיון שבעצם עומד, זה שהרשת המאומנת, AlexNet למשל, היא כבר למדה סט מאוד עשיר של פיצ'רים, שאפשר ליישם אותו על מגוון מאוד רחב של תמונות, והלמידה הזאת ניתנת להעברה לצורך משימה חדשה. זה הרעיון של Transfer Learning. היתרונות בטרנספר לרנינג זה שבעזרת השיטה הזאת לא חייבים להשתמש בכמות גדולה של תמונות עבור האימון, לא צריך מיליונים, אפשר אלפים. גם זמן האימון הוא נהיה קטן משמעותית, במקום ימים או שבועות, כמו שבדרך כלל קורה בשיטה הראשונה, אנחנו מדברים פה על דקות או לכל היותר שעות, כמובן תלוי במידת הדמיון בין הבעיה המקורית לבעיה שאתם רוצים לפתור. בעצם בעזרת השיטה הזאת אנחנו יכולים לעזר במודלים מעולים שכבר קיימים, כן? מודלים שאנשים ימנו על הרבה תמונות ובמשך הרבה זמן, אבל בשביל להשתמש בשיטה הזאת אנחנו צריכים גישה נוחה לקרביים של הרשתות המקוריות, כדי שאנחנו נוכל לשנות אותם ולשפר אותם עבור המשימות החדשות שלנו, וגם זה משהו שמטלאב הופך למאוד נוח. לבוא ולשנות שכבה ברשת קיימת של מישהו אחר, או שלנו, זה פשוט כמו לבוא ולשנות שורה במטריצה במטלאב או איבר בווקטור במטלאב. אתם פשוט עושים את זה עם פקודה או עם הממשק הגרפי, מחליפים את השורה שאתם לא צריכים בשורה החדשה וזה הכל. אז זה בקשר לרשתות קלסיפיקציה. ונעבור עכשיו לנושא השני של ההרצאה, שזה בנייה של גלאי. אוקיי, אז סבבה, אנחנו בזמנים. אנחנו נרצה עכשיו לגלות אובייקטים בתמונות ובווידאו ולבצע סיווג שלהם בשיטות מתקדמות. אז אני אחדד טיפה את ההבדל בין הנושא הזה לנושא הקודם. אנחנו עכשיו בעצם באים לטפל במקרים שבהם התמונה שאנחנו רוצים להכניס לרשת היא מכילה לא רק את האובייקט שמעניין אותנו, אלא מכילה אולי דברים נוספים. זה יכול להיות אובייקטים אחרים שמעניינים אותנו, זה יכול להיות דברים שלא מעניינים אותנו, אבל האובייקט הוא לא הדבר היחיד בתמונה. ואנחנו רוצים לאתר איפה בדיוק בתמונה יש את האובייקטים שמעניינים אותנו ומה הקלאס של כל אחד מהם. זה יכול להיות מולטי קלאס דיטקטור, כן, מכונית, הולך רגל, תמרור. אז מדובר פה גם בלוקליזציה וגם בסיווג. זה הרעיון. אוקיי, אז בסביבת מטלאב אפשר לגלות אובייקטים בגישות של משין לרנינג, כמו אגרגייט צ'אנל פיצ'רס שהזכרתי קודם, או קסקייד אובייקט דיטקטור של אביולה ג'ונס. שאפשר להשתמש בו כדי לגלות פנים למשל. גם לאמן את הגלאים האלה, לגלות דברים שהם לא מאומנים לגלות. יש את הפונקציה של ה-Train Cascade Object Detector, Train ACF Object Detector. חוץ מהשיטות האלה, יש במטלאב גם שיטות של גילוי אובייקטים מהעולם של Deep Learning, כמו RCNN, Fast RCNN ו-Faster RCNN, ושווה לצלם עוד פעם מי שצילם. מהגרסה החדשה גם נוספה תמיכה בגילוי באמצעות טכניקת יולו. מה שנחמד זה שלא צריך לעבוד קשה אם אתם רוצים להחליף בין הגישות השונות. ברגע שאתם הכנתם את הקלטים שדרושים לאחת מהם, אז אתם די מסודרים אם אתם רוצים לבדוק גישת גילוי אחרת. הדאטה שהיא מבקשת זה אותו דאטה, אותו סינטקס בתוך הסוגריים, פשוט רק תחליפו את השם של הפונקציה. מ-RCNN, לפאסטר, לפאסט, ליולו.
אוקיי. אז כמה מילים על גילוי אובייקטים בעזרת יולו. קודם כל זה קיצור של You Only Look Once. דבר שני, זו טכניקה שאפשר לקבל איתה גלאי די מהיר, בהשוואה לשיטות האחרות. אם נסתכל למשל על Faster RCNN, שהוא Faster, הוא כאילו הכי Fast באינפרנס, אז יולו מהיר פי 100 ממנו. עכשיו, אני לא אכנס יותר מדי לתיאוריה, אבל בגדול, ביולו אנחנו מפעילים רשת נוירונים אחת על כל התמונה, להבדיל מהגישה הדו-שלבית של משפחת ה-RCNN, והרשת הזאת, היא מחלקת לנו את התמונה לאזורים, וחוזה ה-bounding boxes והסתברויות לכל אזור. צריך רק להיזהר כי משתמשים בשיטה הזאת עם האובייקטים שאנחנו מחפשים, הם קטנים ומופיעים בקבוצות, כמו למשל ציפורים בשמיים, או הציפורים שיש פה. כי בעצם כל אזור בתמונה הוא יכול להיות מסווג רק לקלאס אחד, ואי אפשר בעצם להגיד שהוא מכיל שני מופעים של אותו הקלאס. בואו נראה דוגמה של גילוי אובייקטים בעזרת יולו. אוקיי. אז קודם כל אני אטען את הדאטה סט שלי, שהוא דאטה סט שמכיל 295 תמונות. דקה. אוקיי. אז יש לי כאן תיקייה שמכילה לי את התמונות שלי, 295 תמונות, כמו שאפשר לראות. ואני יכול, קודם כל, בשביל לייצר גלאי, אנחנו צריכים לסמן לפונקציה שמאמנת לי את הגלאי, איפה בכל תמונה יש את האובייקט שאני מחפש. אז אני הולך לאפ של ה-Image Labeler, זה, וכמו שאפשר לראות, אם נטען רגע תמונות לתוך האפ הזה, לא בתיקייה. אוקיי, אז עכשיו אני טוען את התמונות שלי מהתיקייה לתוך האפ. כמו שאתם רואים, התמונות לא נחתכו בצורה כזאת שכל תמונה מכילה רק רכב אחד, אלא יש עוד דברים, והיא לא מכילה רק את הרכב, כל תמונה כזאת, אז אני צריך לסמן איפה בדיוק יש לי רכבים בכל אחת מהתמונות, וזו עבודה שיכולה להיות די מייגעת אם אין לכם מטלאב. ליצור את הטבלה הזאת שאומרת לי עבור כל תמונה מה ה-bounding box של הרכב או הרכבים שיש בתמונה, זה לא סיפור פשוט, אבל אפשר להשתמש ב-image labeler app ופשוט נגדיר קלאס של vehicle או car, בסדר? ונתחיל לעבור על התמונות ונסמן איפה יש לי מכוניות, ככה frame frame, או להשתמש בכל השיטות אוטומציה שהזכרתי קודם. ואגב, אם אתם רוצים לעשות לייבלינג ברמת הפיקסל, אז גם זה מהכלי הזה. למשל, אם אנחנו רוצים לעשות לייבלינג של שמיים ברמת הפיקסל, אז מה שאני צריך לשנות, רק במקום לבחור באופציה של רקטנגל פה, אני צריך לעבוד בפיקסל לייבל, ואז נפתח לי מה שגם ראיתם במליאה, בעצם אני יכול לסמן עכשיו עם פוליגון את השמיים, ולעדן את הסימונים שלי עם מברשת, ואפילו להשתמש בפעולות של פלוד פיל, כדי שבכמה קליקים של עכבר אני מלא את כל הפיקסלים פה, ואם הוא טיפה הגזים אז אני יכול למחוק כמה סימונים. בסדר? ובסוף אני מייצא את הלייבלים החוצה. אני עכשיו לא אתייג את כל ה-295 תמונות, אלא אני אטען כבר מט פייל שעושה לי את זה, אז זה פה. אפשר לראות את ה... אוקיי, אפשר לראות כאן את אחת התמונות למשל והסימון שסומן בה. אני אשתמש ב-60% מהתמונות לצורך האימון של הגלאי, וביתר אנחנו נשתמש אחר כך כדי לבדוק את הביצועים שלו. עכשיו, אפשר לחשוב על רשת של גילוי אובייקטים מבוססת יולו בתור דבר שמורכב משתי תת רשתות.
תת רשת אחת של חילוץ פיצ'רים, ואחריה תת רשת של גילוי. תת הרשת של החילוץ פיצ'רים היא בדרך כלל CNN מאומנת, בדוגמה שלנו אנחנו נשתמש ב-Resident 50, Resident 50, זו. בסדר? ובפקודה אחת אני טוען אותה למטלאב, כן? כותב משהו שווה Resident 50, והוא טוען לי את הרשת הזאת לתוך המטלאב. התת הגילוי, התת הרשת של הגילוי, היא CNN יותר קטנה, היא מורכבת מכמה שכבות קונבולוציה וכמה שכבות שהן מיוחדות עבור YOLO V2. אפשר להשתמש בפקודה YOLO V2 Layers, זה חדש. YOLO V2 Layers, אני יכול להשתמש בה כדי ליצור רשת גילוי מבוססת YOLO V2 מכל CNN מאומנת, כאמור נשתמש ב-Resident 50, אז זה אחד האינפוטים שלה. יש, הפונקציה הזאת דורשת הגדרה של עוד כמה אינפוטים שיאפיינו את הרשת של ה-YOLO, למשל, מה הגודל של תמונת הקלט, מה מספר הקלאסים בבעיה, כמה קלאסים יש לנו? אחד, נכון, רק מכוניות כרגע. אנחנו מייצרים פה גלאי רק של מכוניות. עוד משהו שצריך להגדיר זה את האנקור בוקסס. אני לא אכנס לזה יותר מדי עכשיו, מה זה אנקור בוקסס, אבל בגדול, זה אוסף של באונדינג בוקסס מוגדרים, עם רוחב וגובה מסוימים, שהמטרה שלהם היא לשמש בתהליך של מציאת האובייקטים שמעניינים אותנו. אז במהלך הפעולה של הגלאי בעצם ממקמים את האנקור בוקסס במקומות שונים בתמונה, והרשת חוזה את ההסתברויות שהם תפסו משהו, והיא חוזה הזזות שצריך לבצע לכל אחד מהם, ואחרי כמה פעולות ניקוי, אתם מקבלים את הגילויים הסופיים, מה שאתם רואים פה בצד ימין, והשימוש באנקור בוקסס, בעצם המוטיבציה, זה לחסוך את הצורך לרוץ עם סליידינג ווינדו על כל התמונה, כמו מה שלמשל קורה ב-ACF או ב-Histogram of Oriented Gradients, HOG, ובעצם ככה אנחנו יכולים לאבד את כל התמונה במכה אחת, וככה לבצע גם גילוי בקצבים של real time. אז כאמור, בקוד שלנו אנחנו צריכים להגדיר את האנקור בוקסס, את הגודל שלהם, וצריך לעשות את זה על סמך המידות של האובייקטים בטריינינג סט. אפשר אגב להשתמש בקלאסטרינג בשביל זה, יש לזה דוגמה בהלפ למי שרוצה. כאמור, אנחנו נשתמש ב-Resident 50 כדי לחלץ את הפיצ'רים, אז צריך להגדיר שאנחנו משתמשים בזה. ועוד דבר שצריך להגדיר פה, אתם רואים פיצ'ר לייר. פיצ'ר לייר זה בעצם השכבה של ה-Resident 50 שבה אני אשתמש בשביל לחלץ את הפיצ'רים. מכל השכבות שיבואו אחר כך, האלגוריתם מתעלם. אז אני צריך להגדיר מאיזה שכבה אני מחלץ את הפיצ'רים. אז זה מה שעשיתי פה, ואפשר להתבונן עכשיו על הרשת שבנינו פה, ממש בכמה פקודות של MATLAB. אפשר להתבונן על הרשת עם ה-Network Analyzer, אותו ממשק שמנתח לנו את הרשת ואומר לנו אם יש בה בעיות. כבר זה ייפתח. הנה. קודם כל אין בעיות, כמו שאתם רואים, 0 errors, 0 warnings. כל מה שאתם רואים פה בצד שמאל זה ה-Resident 50 עד השלב הזה. בסדר? פה זה השכבה שאמרתי שבה אני אחלץ את הפיצ'רים, וכל מה שבא אחר כך כבר מה-Resident 50 האלגוריתם מתעלם, ובעצם שותל פה את השכבות הייחודיות של ה-YOLO. אז זה מה שרציתי להראות לכם, בעצם אפשר גם לבנות רשת YOLO V2 מותאמת אישית, שכבה אחרי שכבה. בשלב הזה אפשר להגדיר את ההגדרות של האימון, את ה-Training Options כמו קודם, כמו ה-Learning Rate, או מקום לשמור בו את ה-Checkpoints, אם אני רוצה שאחרי כל אפוק התוצאות יישמרו, ואז אני אוכל לטעון את זה בשלב מאוחר יותר. ואני מאמן את הרשת עם הפקודה Train YOLO V2 Object Detector. כרגע אני לא אעשה את זה, לא שזה לוקח הרבה זמן, זה לוקח 4 דקות בערך על המחשב שלי, אבל עדיין חבל לי טיפה על הזמן. בואו ניתן פשוט גלאי שכבר אימנתי, ונפעיל אותו על אחת מהתמונות שבטסט סט. זה מה שאתם רואים פה. אז אני מפעיל את הגלאי בעזרת מתודת Detect, Detect על הדיטקטור שאימנתי והתמונה שהכנסתי. מקבלים פה את הבאונדינג בוקס של האובייקט, מקבלים פה ציון בין 0 ל-1 שנותן מדד למידת הביטחון בגילוי. אני יכול למשל להחליט שאני מתעלם מגילויים שלא עברו סף מסוים. אני גם יכול לקבל לייבל לכל גילוי, שזה שימושי אם אני מנסה לנסות, אם אני מנסה לגלות מספר אובייקטים ולא רק אובייקט אחד, כמו שאני עושה כרגע, אז כרגע אין לזה משמעות. אז הנה התמונה שלנו, יחד עם הסימון של הרכב שהגלאי גילה בה ומידת הביטחון, מידת הביטחון בגילוי. סך הכל התוצאה יפה, אבל כמובן שאני לא מעריך ביצועים של גלאי בצורה כזאת, כן, על סמך תמונה אחת, אלא אני עושה עבודה יותר רצינית, לא מסתפק רק בתמונה אחת, הרי שמתי בצד 40% מהתמונות, אז בואו נשתמש בהם.
ובקומפיוטר ויז'ן טולבוקס יש כל מיני פונקציות להערכה של ביצועים של גלי אובייקטים, מודדות מטריקות כמו average precision או log average miss rate. אני אשתמש במטריקה של ה-average precision, שמה שהיא בעצם עושה, היא נותנת לי מספר אחד שמבטא לי את היכולת של הגלי לבצע סיווגים נכונים, מה שמסומן כ-precision, ואת היכולת שלו למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים, מה שמסומן כ-recall. יש precision ויש recall, ובעצם נגיד אם יש לי תמונה שיש בה ארבעה חתולים ושני כלבים, ואני דיווחתי על זה שראיתי שלושה חתולים, כשמתוך מה שאני דיווחתי עליו כחתול, אחד היה כלב, ושניים היו באמת חתולים, אז הפרסיז'ן שלי הוא שני שליש, כן? היו לי היו לי שלושה גילויים שמתוכם רק שניים היו נכונים, אז הדיוק שלי הוא שני שליש, והריקול שלי היה חצי. למה? כי היו ארבעה חתולים, וגיליתי רק שניים באמת. רק שני חתולים גיליתי. אז זה ההבדל בין פרסיז'ן ובין ריקול. ובעצם השלב הראשון לפני שאני בא ומפעיל את הפונקציה של ה-Evaluate Detection Precision, מה שאני צריך לעשות זה לאסוף את כל התוצאות של הגילויים על ידי הפעלה של הגלאי על הטסט סט שלי. אני לא אעשה את זה עכשיו כי חבל קצת על הזמן, אני אתן כבר משהו מוכן. ובסופו של דבר את התוצאות אני יכול להציג בגרף של Precision כנגד Recall, שזה מה שאתם רואים פה. מה שאתם בעצם רואים זה איך היכולת של הגלאי לבצע סיווגים נכונים משתנה כתלות ביכולת שלו למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים. במצב האידיאלי הדיוק של הסיווגים היה אחד בכל רמה של ריקול, אבל לצערנו זה לא ככה, ובעצם ככל שאנחנו מתקדמים, ככל שאנחנו מנסים למצוא את כל האובייקטים הרלוונטיים, אז אנחנו גם מתחילים לבצע שטויות, ויש לי סתם מיס דיטקשנס. ה-Average Precision אגב, אתם יכולים לראות פה, הוא עומד על 0.94, שזה ממש יפה. אני יכול לנסות לשפר את זה על ידי זה שאני אוסיף עוד שכבות ל-CNN או שאני אכניס עוד תמונות אימון, אבל מי שזוכר אולי את הדוגמה הזאת מלפני כמה סמינרים שהצגתי ואז עשיתי את זה עם ה-Faster RCNN, אז ה-Average Precision היה 0.64, בסדר? שני שליש בערך, ופה 0.94, וגם רץ פי 100 יותר מהר, כן? אם היו לו. אז זה ממש נחמד. זהו, ועכשיו שיש לנו גלאי מאומן, אז אפשר להמיר אותו לקוד קודה עם ה-GPU קודר, וכמובן שבאותה הדרך שבה יצרנו גלאי רכבים, אפשר לייצר גלאים עבור סוגים אחרים של אובייקטים, ומי שרוצה את הקוד שאני השתמשתי בו עכשיו יכול להשתמש, יכול לעזר בהלפ, זו דוגמה מתוך ההלפ. זהו, אני חושב שבסך הכל בשתי הדוגמאות האלה אנחנו הצלחנו להתמודד די יפה עם רוב האתגרים שכרוכים בעבודה בגישה של Deep Learning עבור יישומים של ראייה מוחשבת. קודם כל ראינו איך אפשר לנהל מאות של תמונות בקלות, איך אפשר לבצע להם לייבלינג בצורה נוחה. ראינו כמה מיכולות של הוויזואליזציה של MATLAB לתחום הדיפ לרנינג, את הבנייה של הרשת בצורה גרפית, את הניתוח שלה. ראינו איך אפשר לטעון בקלות מודלים שהם כבר מאומנים, כמו הרזנט. ויש כמובן עוד הרבה דוגמאות בהלפ, הנושא הזה מאוד מתועד. אז אני מקווה שאתם התרשמתם שאכן MATLAB הופך את התחום של Deep Learning לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד.